סקאי! חכי רגע. מילי עצרה אותי. חשבתי שהיא יכולה להיות פה. ההורים שלי בחול, הבית ריק. עדיף משהו שתסתובב בתל אביב ומי יודע מה יקרה. נתחבא פה וככה אני יכולה לפגש. רגע, אבל מה עם יוני? הוא לא הסתובב פה. נפרדנו. באמת? מה? למה? זה כבר לא הסתדר. קרו יותר מדי דברים. וואו, זה מושלם. כאילו, לא זה שאת ויוני, כאילו זה שסקאי הולכת להיות פה. וואו. תודה, מיני. תודה. טוב, אני מתמר אהב. אני מזמינה לנו פיצה? מי בעניין? שיו, אני לא מאמין. כן. סוף סוף. סוף סוף. נראית כאילו... כל כך מדהימה. באמת, את הכי יפה שיש. זה כאילו... לתמיד, נכון? כאילו, את יכולה להישאר ככה. מה? כן, לתמיד. פיצה בדרך. וואו, הגיע מהר הפיצה. רגע, אני מביאה טי. בייבי, זה אני. זה לא פיצה, זה יוני. לכו, תתקעו בטבח.